יו, אתה חייב לראות את זה. הוא נכנס בהם, ברח. יו, הוא שולף אותו מהרכב. הוא מנסה לנסוע. מה הולך כאן? רק שלא יעצרו אותי שהם מחזיק סלולרי. עוד משטרה. יו, הוא לא מוכן לצאת מה... בא כנראה, זה כנראה ערבים. יו, בתוך האוטו, בתוך הפגאז'. הוא מוציא לו מהפגאז'. יו, אני... ערבי נכנס בניידת משטרה כנראה. הוא מכוון עליהם אקדח. לא. אני מצלם, אחי, אני אראה לך את הכל. אחי, אני בהלם. הוציאו שלוש מהפגאז'. טוב, די, אני מפסיק לצלם. הוא מצפצף לי לנסוע, אני לא נוסע. לא יודע, אני מושג.